אני רוצה, אני רוצה עכשיו... איזה תיקון כללי קטן כזה? מה? אנחנו עושים עכשיו סופר תיקון כללי. סבא סלאב. אנחנו עושים תיקון כללי על 200 קמ"ש. סליחה, אמר לך נאור שירי בקודם, מה קורה בדרום תל אביב מאשר? היום יום ההילולה של אבי נחמן. יש חודש. אדוני היושב-ראש. ראש חודש ניסן. ראש חודש ניסן. ראש חודש מעורר. יאללה, אומרים עליהם, מותר להגיד עליהם. ובניסן עתידים להיגאל. בבקשה, תהילים ליום חמישי, בוא נקריא. אם אפשר בבקשה, אדוני השר. אדוני השר, ערב ראש... הנה תהילים. אדוני השר, אדוני השר, סליחה. התהילים הכי יפים, זה כמו של שבת. למה אתה מתעלם מאיתנו? התהילים הטובים ביותר. אני מודיע לך, אדוני השר. היום ערב ראש חודש ניסן. ראש חודש. יאללה, תהילים. ראש חודש ניסן. יאללה, קידוש השם. נגלו, ובניסן עתידים להיגאל. ערב הילולה של רבי נחמן הקדוש, היום מלקט התיקון הכללי. כל מה שאנחנו עושים עכשיו הוא תיקון כללי. אז אם אפשר בבקשה לתת לנו תיקון אחד, בסך הכל 10 מזמורים. תביא לי מזמור אחד. תביא לו מזמור, אבל בינתיים תהילים ליום חמישי, תשתף אותי ראשונים. אנחנו צריכים להתפלל להצלחת עם ישראל ולאחדות עם ישראל. תהילים חמישי. להצלחת ולשלומם של חיילי צה"ל. אני מבקש שהציבור יעמוד. תפילה לקושי של האלוקים. באמת. אבל זה לא רוצה תיקון כללי. אני לא אקרא עכשיו את כל התהילים. לא צריך, תקרא רק התהילים ליום חמישי, פרק ראשון ושני, תראה איזה מילים. אולי הדרה בבטן וליבן הוא שיגיע לישיר. תהילים, נקרא, נעביר את הזמן, צריך עוד 10 דקות. רגע, בסדר, אני רוצה גם להתייחס לעוד כמה נושאים. תביא תיקון חיים. קודם אמרו לך, מה אתה אוהב? אפשר לקרוא לרפורמה המשפטית התיקון הכללי, אתם יודעים? מצאתם? יש לך מישהו? מה? רגע, אני איתך, לא יודעים שאתה גר בדרום תל אביב בשם הגיאולוגיה לצעירות. כן, אני חייב להתייחס. רגע, תביא לי, נו. סרלוף, אתה עדו לך לעשות תפילים באסטר. תשומע, אתה רואה מה זה? אתה הפסדת הרבה, אבל חבר הכנסת סעדה, אנחנו כבר... טוב, אני אקרא לכם קצת תהילים. לרגל ראש חודש, בניסן יגאלו וניסן עתידין להיגאל, הילולת רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו אמן. שייך, אדוני השר, יש לנו פה גם את ק"ה, שזה המזמור השמיני, וגם את אשרי, לא, הכל מתחיל על פי א', אז גם זה וגם ק"ה, נכון, בדיוק. אשרי האיש אשר לו... אשרי האיש. אשרי האיש, אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב ליצים לא ישב, כי אם בתורת אדוני חפצו, ותורתו יגה יומם ולילה. והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליהו לא יבול, וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנה רוח. על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת צדיקים, כי יודע אדוני דרך צדיקים, ודרך רשעים תובד. יום הולדת רבי נחמן, סליחה, לא הילולת רבי נחמן, שכוח. יום הולדת רבי נחמן. היום הולדת, אני אמרתי בטעות ההילולה. בגלל השעה אני אמרתי ההילולה. ההילולה בכל המועד סוכות. נכון, זהו, זכרתי, נכון. בסדר, אתם תסלחו לי על השעה, זה יום הולדת של רבי נחמן, אנחנו עכשיו נגיד עוד מזמור מהתיקון הכללי שתיקן רבי נחמן. נברס לזכותו תגן עלינו. אני חושב פסוק אבל. פסוק. אולי נסיים את הספר תהילים כבר, וזהו. כמה זמן לוקח לאנשים להגיע מהבנות? הנה, רגע, עוד 7 דקות. אז חבר'ה, זה אקטואלי מאוד, כל המזמורים הללו, אנחנו צריכים אותם. הודו לאדוני כאילו בשמו הודיעו ועמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל מיני... שיחו בכל נפלאותיו, יתעללו בשם קודשו. ישמח לב, מבקשי ה' דרשו ה' ועוזו,
בקשו פניו תמיד זכרו נבואותיו אשר עשה. מופתיו ומשפטי פיו. זרע אברהם עבדו בני יעקב בחירה. והוא אדוני אלוהים מכל הארץ משפטיו. לא. זכר לעולם מריתו דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק, ויעמדה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען חבל נחלתכם, היותכם אתן מספר כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר. לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי ולביאי אל תרעו. ויקרא רב על הארץ כל מטה לחם שבר, שלח לפניהם איש לעבד נמכר יוסף. עינו בקבל רגלו ברזל בא נפשו, עד את בו דברו עם רד עד נאי סרפתו. שלח מלך ביתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו לאסור שרה בנפשו וזקנה ויחכם. ויבוא ישראל מצרים ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד ויעצימהו מצריו. הפך ליבם לשנוא עמו להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו אהרון אשר בחר בו. שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם, שלח חושך ויחשיך ולא מרו את דברו. הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם. שרץ ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם, אמר ויבוא הרוב, קינים בכל גבולם, נתן גשמיהם ברד אש לאבות בארצם, ויח גפנם ותיאנתם וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה וילק ואין מספר ויוכל כל עשב בארצם ויוכל פרי אדמתם ויח כל בכור בארצם ראשית לכל עונם ויוציאם בכסף וזהב ואין בשבטיו כושל שמח מצרים בצאתם כי נפל פחדם עליהם פרס ענן למסך ואש להאיר לילה שאל ויבס לב ולחם שמיים יסביהם פתח צור ויזובו מים הלכו בציות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. ויוציא עמו בססון ברינה את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים ירשו. בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו. הללויה. אנחנו, כל פעם שאנחנו לומדים פה, קוראים פה תהילים, אני מרגיש שאנחנו מתאר אוויר. אם אפשר בבקשה גם הללויה, זה המזמור האחרון. אנחנו נגיד אותו בעל פה. הללויה, הללויה בקודשו, הללויה ברקיע עוזו, הללויה בגבורותיו, הללויה קורא בקודו, הללויה בתקע שופר, הללויה בנל וכינור, הללויה בתוף ומחול, הללויה במינים ואוגב, הללויה בצלצלי שמה. הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלל יא הללויה. חבר הכנסת רביבו, אני רואה שאתה בשטייגן רציני. על מלא. בעזרת השם, שיהיה לנו לגאולה שלמה. אמן ואמן, בזכות רבי נחמן הקדוש. וניסן נגאלו, וניסן עתידים להיגאל. עכשיו. אפשר איזה משהו גם יגן יעקב את הדי הראש. רגע, אם כבר התחלנו בדברי תהילה. אפשר משהו ביגן יעקב? אני רוצה לדבר איתכם רגע, שנייה. תנו לי דברי תורה רגע, קצת דברי. איזה פיוט כזה. אני לא פייט עכשיו, חבר'ה, אני לא... בשעה הזאת... חבר הכנסת כהן, אחרי 40 דקות שאני מדבר, צריך להגיד תודה שאני מצליח להוציא עוד קול מהפה, אבל אני חייב להגיד לכם משהו, בואו תשמעו. כשעם ישראל יצא ממצרים, לימור, דבר תורה. כשעם ישראל יצא ממצרים, הגיע השטן, וכתרג, הוא אמר, מה אתה מוציא אותם ממצרים? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. עם ישראל עובד עבודה זרה, מה אתה מוציא אותו ממצרים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אענה לך, אבל לא עכשיו. שמרת תשובה, יצאו ממצרים, עם ישראל מגיע לים סוף. עומדים מול הים, מהצדדים, חיות הטרף של המדבר, ומאחוריהם מצרים נסים לקראתם. סוס ורוחבו. קורא הקדוש ברוך הוא לשטן ואומר לו, עכשיו אני רוצה שתסתכל על עם ישראל. בוא נראה למי הם צועקים. לאלילי מצרים
או צועקים אליי, ויצעקו ישראל אל השם. זאת אומרת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו? יכול להיות שבשגרה, ביום-יום שלנו, אנחנו בסבתוכה של היום-יום, אנשים נראה למראית עין שחלק מאמינים בכזה דבר, או בכל מיני אלוהים אחרים, ובכל מיני בדיות ודמיונות, אבל בסוף כשיהודי נמצא במצוקה, כשיהודי נמצא כשהים ממולו, המצרים מאחוריו ומהצדדים, חיות הטרף של המדבר, כשהכל סגר עליהם המדבר, אומר הפסוק, כשהכל, איך אומרים, זה רק אנחנו ובורא עולם, מצוין, אני יכול לסיים גם עכשיו, כשאנחנו מול בורא עולם, אז בסוף אנחנו צועקים אל הקדוש ברוך הוא, צועקים אל השם. אתם יודעים, יש משנה במסכת כלים, כדי לתת קצת סעד לדברה יותר, יש משנה במסכת כלים, כמדונני פרק ד', שאומרת, דנים שם על כלים שמקבלים תומה ושאינה מקבלים תומה. כלי שמקבל תומה, זה כלי שאינו מקבל תומה, זה כלי שמיוצר ממשהו שגדל בים, מחיה שגדלה בים. אבל יש דיון במשנה, מה לגבי כלב ים? האם הוא מקבל תומה או לא מקבל תומה? לכאורה כלב ים, איפה הוא גדל? בים. אז הוא לא מקבל תומה, כי כלי שעושים ממנו מדבר שגדל בים לא מקבל תומה. אבל אומרת המשנה שכלב הים הוא כלי שמקבל תומה, אם עושים ממנו כלי הוא מקבל תומה, וזה תמוע. למה? אומר רש"י, אומר רש"י במקום, משום שכשבאים לצוד אותו, כשבאים לצוד אותו, אז הוא קופץ ליבשה, הוא קופץ ליבשה. זאת אומרת, כשהוא מרגיש שהוא במצוקה, אז הוא לא נשאר במים, הוא קופץ ליבשה. אומרים חז"ל שהאינסטינקט הזה, הרגע הזה שהוא נמצא במצוקה, ואיך שהוא מגיב על אותו רגע שהוא נמצא במצוקה, זה מעיד על המהות שלו, זה מעיד על כולו. למרות שהוא גדל בים, כל היום הוא בים, אבל ברגע שהוא חש מצוקה, הוא קופץ ליבשה, אני מסתכל עליו כאילו כל מהותו זה שהוא גדל ביבשה, ולכן הוא מקבל תומה. מה שאלת, אלמוג? מה מברכים כשרואים את הנמר ואין גדל? למה אני רואה שיאיר לפיד פה היום, וזה אירוע חריג, כי עכשיו הוא אמור לישון. אז מה צריך לברך? אני לא יודע, אני לא למדתי את ה... יאיר! אה, נכון, לא רע. ברוך מחיי המתים. אז תברך אותו, כן, בהחלט ראוי לברכות. ומה עוד אני רציתי, רציתי להגיד לכם עוד משהו. אז רגע, אז אני חוזר לנקודה הראשית. מההתחלה. לא, הנקודה המרכזית, אז, שזה חשוב, זה חשוב לכולנו פה להגיד את זה ולחשוב על זה, להתבונן בזה. להתבונן... בואו. הוא פה, למה? אפשר להתחיל. הוא פה. יגידו לי, אנחנו זה, אבל אני אגיד... אתה עולה? אנחנו רוצים להודות לשר... שנזכה להרבות... הנגב, הגליל והחוסן הלאומי, השר יצחק וסרלאוף. וניסן עתידין להיגאל. על שעה מעניינת ופוריה ומחכימה ויהודית.